תודה ליואל ולתמר. אני רק שוב רוצה ממש ככה בולטינג לעשות את זה ממש ממש מהר, לחזור קצת על על הטיעונים של שתיהן, שאני מסכימה עם כל אחד מהם אחד לאחד. נקודה ראשונה שחזרה אצל שתיהן זה הרעיון הזה שחוק יסוד הלאום, ההתנגדות אליו היא חשובה בגלל שחוק יסוד הלאום הוא לא, הרבה אנשים חושבים שהוא רק סמלי, רגשי, אין לו באמת נפקות אמיתית, יש לו נפקות אמיתית, ריאלית, לא צריך לחכות לנפקות הזאת כי הוא משפיע עלינו כבר עכשיו, על התודעה שלנו, הוא מין, אומרים שזה מין אצבע בעין לערבים בישראל, אבל זה גם אצבע בעין ובלב גם ללא ערבים בישראל, שלתומם חשבו שיש דבר כזה לאום ישראלי. ולכן אני אומרת לכל מי שחושב שמדובר במשהו סמלי, שיחשוב שוב, מדובר על מסמך שהוא מסמך מכונן, מסמך שהוא חוק יסוד, כלומר הרעיון שמדובר בנורמה שהיא מעל הנורמה הרגילה. וכמו שאמרה לנו יואלה, באמת העניין הזה של לראות בעצם את פסק דין אורנן בשידור חוזר, ועכשיו פתאום אנשים מתרעמים וחושבים שזה לא בסדר, אז זה הרגע לדעתי להפוך את את המאבק על חוק יסוד הלאום באמת למאבק שהוא מאבק עממי במובן הכי יסודי שלו, מאבק אזרחי. לא צריך להיות פרופסור באקדמיה, גם לא דוקטור, צריך פשוט להבין שיש כאן בעצם מאבק על הדבר הכי בסיסי בזהות שלנו. ומכאן אני רוצה גם להתייחס לנקודה האחרונה שתמר דיברה עליה לגבי פסק דין אורנן, שבית המשפט בעצם לא אומר לנו על מה כן מבוססת האזרחות הישראלית או האני ישראלי. ואני רואה שהאני ישראלי של יואלה הוא מאוד מאוד מגובש, ואני מאמינה שלי גם מאוד מגובש, ואני מאמינה שגם האני ישראלי של הרבה מאוד אנשים שיושבים בקהל והרבה מאוד אנשים ששייכים למדינה הזו, האני ישראלי שלהם מאוד מגובש, ונותר בעצם רק לקחת את זה קדימה לקדמת הבמה, לא להתייחס לזה כמשהו סמלי או רגשי, אלא כמאבק, כקשר ישיר לזכויות שהן זכויות קונקרטיות. אנחנו לא בשיעור בתיאוריה פוליטית. זה לא הדיון. תודה.